הרג'ה יוגה זה השלב הבא שמגיע אחרי ההטה יוגה, בדרך היוגה השלמה, שברג'ה יוגה אנחנו יודעים, המטרה שלנו זה בעצם להתחיל לעבוד עם ההכרה ישירות, ולפתח את המצב שנקרא סמאדי, ראייה בהירה, שמאפשר לנו לראות את הדברים כפי שהם, ולא רק דרך הרשמים והרעיונות של ההכרה, כדי שנוכל לחקור את הדברים, ולקבל ידע אמיתי לגבי הטבע של התופעות, הטבע של פרקריטי, ולגבי הטבע שלנו, הטבע הפורושי. אז זה בגדול הדרך הזו של הרג'ה יוגה, ובתוך הרג'ה יוגה, אחד הטקסטים המרכזיים של הרג'ה יוגה, זה סוטרות היוגה של פטנג'לי, ונשאלה שאלה לגבי אחת הסוטרות שמופיעות בפטנג'לי, פרק ראשון, סוטרה 30, שמדברת כביכול על המכשולים או על האתגרים שבדרך, הרבה פעמים מתרגמים את זה כמכשולים, ומה שאני מסתכלת עליו לא כעל מכשולים, אלא כעל סימני דרך. ומה זה אומר סימני דרך? זה אומר סימנים לזה שאנחנו הולכים בדרך של הרג'ה יוגה ועושים את העבודה עם ההכרה. עכשיו, אם נחשוב על הרעיון של סימני דרך, למשל, אם אנחנו עכשיו מטפסים על האברסט, אז מי שעשה את הדרך כבר לפסגה, יכול להגיד לי, בשלב מסוים את תראי פה את המצוק הזה, ואחרי זה את תראי את הוואדי הזה, ואחרי זה את זה, ואחרי זה את זה, ויהיה לך כל מיני סימנים בדרך, שאת יודעת שאת מתקדמת בדרך. אז הסימנים האלה הם לא מכשולים, הם לא באו לעצור אותי, הם רק מעידים על זה שבאמת הלכתי. כי אם לא פגשתי אותם, אז כנראה לא יצאתי מהבייסקן. אז אלה, זה הרעיון של סימני דרך, אז גם ברג'ה יוגה יש לנו סימנים שמעידים על זה שאנחנו הולכים בדרך, ופטנג'לי מדבר על 9 סימנים שאנחנו נפגוש, או סביר להניח שנפגוש, כשנתחיל לעבוד עם ההכרה שלנו, ולנסות לפתח את או לפעול בשביל לפתח את המצב הזה של סמאדי. אז הוא מדבר על סימנים כמו סבל, עייפות, ספק, חוסר תשומת לב, עצלות, תשוקה, תפיסה מוטעת, חוסר יכולת להמשיך בדרך, וחוסר יציבות מנטלית. הוא מונה 9 סימנים. ושווה רגע להרחיב עליהם את הדיבור. איפה ואיך אנחנו פוגשים את הסימנים האלה? אז אנחנו יודעים שמדבר על הסימן הראשון, הסבל, או סבל מנטלי, אנחנו יודעים שבדרך של היוגה, אחד הדברים שמניעים אותנו, קודם כל בכלל להתחיל את הדרך, זה המפגש שלנו עם סבל בחיים, וההבנה שהסבל הוא בלתי נמנע. וכמה שאנחנו נהיים יותר מודעים לסבל, הבלתי נמנע של החיים, ויכולים לראות אותו לאורך היום עולה, ולא רק לפעול עליו אוטומטית, זה אומר שהתחלנו לצעוד בדרך של היוגה. כי לפני זה אנחנו בכלל לא רואים את הסבל, אנחנו ממשיכים על אוטומט כל החיים, וכן, יש אנשים, אנחנו יודעים, שיכולים לחיות, ועל אף שהם סובלים, הם כביכול לא מודעים לסבל, הם לא רואים אותו. אז אנחנו נראה שהרבה פעמים, כשאנחנו הולכים בדרך, במקום שיהיה לנו מגניב, אנחנו דווקא רואים כמה אנחנו סובלים. אבל הסבל הזה לא בא לעצור אותנו מללכת. ולהפך, הוא בא להגיד, אם עכשיו אתם נהייתם יותר מודעים לסבל בחיים, זה רק אומר שהתחלתם ללכת את הסבל של, את הדרך של היוגה. כמה שנהייתם יותר מודעים לסבל. ואני משערת שרובכם פה, מי שהולך בדרך הזאת, בהחלט יכול לראות, כן, שפתאום נהיה הרבה יותר מודע לסבל שיש בחיים, או לסבל שמתעורר לאורך היום. אנחנו רואים את הקיבוץ, לא רק ישר פועלים בשביל להפסיק אותו. אנחנו רואים, הנה, פה יש קיבוץ, ופה יש קיבוץ, ופה יש קיבוץ. אז זה לא מכשול, זה בסך הכל מעיד על זה שהתחלתם לפתח מודעות. עכשיו תראו את ההבדל, אם אתם מסתכלים על הסבל, לא כעל מכשול או כבעיה, אלא על כמשהו, המודעות לסבל, מעידה שהתחלתם ללכת, איך זה גורם להרגיש? זה נותן יותר מוטיבציה או פחות מוטיבציה ללכת? בעיניי זה נותן יותר מוטיבציה, אני אומרת, אוקיי, הנה, התחלתי את המסע, והנה אני כבר רואה את זה. כן, אני באמת נהיית יותר מודעת לסבל, או זה שאני נהיית יותר מודעת לסבל, מעיד על זה שהתחלתי ללכת, וזה מדרבן אותי להמשיך את ההליכה בדרך. עייפות. בואו נדמיין את ההליכה שלנו בדרך של הרג'ה יוגה כמו טרק. מתי אתם תהיו עייפים? בטרק. לא כשאתם בבייסקאמפ ועושים, כן, סבבה שמה. כשהתחלנו ללכת והלכנו והלכנו,
ובלתי נמנע שהעייפות תעלה, אז העייפות בסך הכל מעידה על זה, שעשינו מאמץ ללכת, וגם בדרך היוגה, שאתם פוגשים מדי פעם, עייפתם, עייפתם מלתרגל, עייפתם מלהקפיד על אורח חיים בריא, עייפתם מכל דבר, זה רק בסך הכל אומר על זה, שלאורך תקופה התמדתם, אז העייפות היא בלתי נמנעת, והיא תעלה, והאם זה בא להגיד לנו, אוקיי, אתם לא מתרגלים מספיק? לא, זה בא להגיד דווקא, אוקיי, תרגלתם, הנה התוצר של עייפות, אין איתו בעיה, ושוב, רק נותן מוטיבציה להמשיך, אני רק מעיד על זה שהלכנו. ספק. ספק זה אחד הדברים היפים, ואחד המקומות שבו הרבה אנשים נופלים בדרך הזאת של היוגה. היא בלתי נמנע, שאם התחלנו לחקור, ואם התחלנו לבדוק וליישם, אז מדי פעם יעלה הספק שאומר, האם זה עוזר לי. וכשהספק הזה עולה, אם נבדוק מתי הוא עולה, או מתי הוא יכול לעלות, הוא יכול לעלות רק אם התחלנו ללכת. רק אם בדקנו ועשינו, ואנחנו בדרך, שיעלה לי ספק לגבי הדרך. יד שאני לא מתעסקת עם הדרך, לאף אחד לא היה פה ספק לגבי היוגה, אם הוא לא התעסק באיזשהו אופן עם היוגה, או התחיל לחקור אותה. דברים שאנחנו לא נוגעים בהם, אין לנו ספק לגביהם, לא עולה הרעיון של ספק. אז רק דברים שאנחנו התחלנו לחקור אותם, יכולים לעלות אצלנו ספק. אז כשספק עולה בדרך היוגה, זה בכלל לא בעיה, להפך. זה בסך הכל מעיד על זה שאנחנו הולכים את הדרך, שהתחלנו ללכת, ויש לנו שתי אפשרויות. אני יכולה להשתמש בספק, לראות אותו כתוצר בלתי נמנע של הדרך, ולהמשיך ללכת את הדרך, ולבדוק, כן, לראות את ההשפעות שלה. ואפשרות שנייה, למי שהוא לא עירני, הוא רואה את הספק, ומה הספק יגרום לנו לעשות בצורה אוטומטית? להפסיק ללכת, כן? כי עולה לי המחשבה, אולי זה לא באמת עוזר לי, כי הנה אני רואה מלא סבל, והנה זה והנה זה, ומי שזורם עם הספק הזה, מפסיק ללכת. ומהרגע שהפסקנו ללכת, מה יקרה לספק? הוא יפסיק לעלות. בסדר? אז כאילו, הפסקנו את הספק, אבל לא הפסקנו כלום. אז הספק בדרך היוגה, בסך הכל עוד סימן לזה שאנחנו הולכים בדרך, ואנחנו משתמשים בו בשביל לדרבן אותנו עוד יותר, ליישם ולראות את התוצאות, כן? ולא רק להפסיק ללכת את הדרך בגלל שספק עלה. יצא לי לראות בדרך הזאת אנשים שפרקשו בגלל הספק שעלה להם, ושם זה נגמר, ויצא לי לראות את האנשים שראו את הספק והשתמשו בו, בשביל לבדוק ביותר מקרוב מה ההשפעות של הדרך, והמשיכו את הדרך וראו את התוצאות שלה. אז זה תמיד הבחירה שלנו. אוקיי. חוסר תשומת לב. גם פה אנחנו כולנו יודעים, מהרגע שאנחנו מתחילים לתרגל מיקוד באובייקט אחד, למה אנחנו נחשפים? מה אנחנו מגלים? כמה קל לנו להתרכז, או כמה תשומת הלב בורחת? אנחנו נגלה רק כמה תשומת הלב בורחת. כי אנחנו מנסים להתרכז, אנחנו מגלים את ההפך. אז חוסר תשומת לב, שוב, לא בעיה בדרך, אלא מתגלה לנו כי התחלנו לרצות להיות בתשומת לב, להפעיל תשומת לב. אז ברור שמה שנגלה זה חוסר תשומת לב. שוב, לא בעיה, זה בסך הכל מדרבן אותנו, נגיד, אוקיי, חוסר תשומת לב זה כזה דבר שכיח שקורה בתוך, כן, בתוך החיים שלנו, בתוך התרגול, תקין, בלתי נמנע בהכרה שלנו, אז בסך הכל, אם אנחנו רוצים כן תשומת לב ורוצים כן להתקדם בדרך של היוגה, צריך לשים עוד טיפה מאמץ ללכת אותה. זה הכל. עצלות. עצלות זה אחד הדברים שאני אוהבת, כי מתי עצלות עולה? תבדקו, כל האנשים שמתעסקים שנים עם דחיינות ועצלות, ונמנעים מפעולה בגללם, חושבים שזה לא בסדר, ונתקעים ברעיון של אני עצל ודחיין, אז אני לא פועל, מפספסים משהו ממש חשוב. כי אם נבדוק מתי עצלות ודחיינות עולה, מתי התחושה של עצלנות או של לא בא לי עולה, היא עולה אך ורק כשאני חושבת על לעשות דברים. זה רק כשאני חושבת על לגשת לתרגל, שעולה לי המחשבה, לא בא לי לתרגל. זה רק כשאני חושבת על לצאת לטיול, שעולה לי המחשבה, אין לי כוח לצאת לטיול. כלומר, דחיינות ועצלות עולים רק כתוצאה מזה שבכלל חשבתי על לעשות משהו אחר. מזה שרציתי להשקיע מאמץ, אני אתקל בעצלות ובדחיינות. אז מה היוגה אומרת לנו? אל תזרימו, או קודם כל היא אומרת, בלתי נמנע שהעצלות והדחיינות כתחושות יעלו. זה בסך הכל אומר ש...
תסתכלו רגע לפני, אתם תראו את זה שחשבתם על זה שיש לכם עבודה לעשות. בסדר? אז רק כתוצאה מהמחשבה על מה אתם כן רוצים או צריכים לעשות, עלה הרושם הבלתי נמנע או התחושה הבלתי נמנעת של עצלות ודחנות. אז זה בא ביחד, וזה לא בעייתי. ועכשיו תבחרו. אם אתם תזרימו באוטומט עם העצלות והדחנות, אתם תראו שאתם נמנעים מפעולה, וזה מה שישפיע על החיים שלכם. אבל אם אתם הולכים בדרך של היוגה, זה בסך הכל סימן לזה שאתם רוצים ללכת, אז תראו את העצלות והדחנות, תראו את התנועה של תשומת הלב הבלתי נמנעת אליהם, תראו את הפעולה האוטומטית שרוצה להיווצר, להפסיק לפעול, ואז תזכרו במטרה שלכם. מה המטרה? נמשיך להתקדם בדרך של היוגה, לסיים את הלימודים, לא יודעת מה, להיכנס לכושר. מעולה. אז יחד עם העצלות והדחיינות, אנחנו עושים את הדברים, ומה הדרך שלנו יחד עם העצלות והדחיינות לפעול? זה להזיז את תשומת הלב חזרה למטרה שלנו, וחזרה לפעולה הידנית שנדרשת לעשות, ולעשות אותה כשהעצלות והדחיינות פה ברקע. ומי ש... וזה יצא לי לראות הרבה אנשים ולהנחות אותם בדרך הזאת, מי שהצליח לראות את העצלות והדחיינות שעולים אך ורק כתוצאה מרצון לעשות משהו, ולמד שהוא יכול יחד איתם לפעול, והם לא חייבים לגרום לו לא לפעול, גילה יכולות עשייה בלתי נדלות. כי מה יעצור אותנו? מה יעצור אותנו? אז אני ממש מזמינה אתכם להשתעשע עם זה, מי שחושב שהוא סובל מעצלות ודחיינות, תראו את הקשר בפעם הבאה לרצון שלכם לפעול, ותבדקו האם אתם יכולים יחד עם העצלות והדחיינות, במקום להמתין שהם יפסיקו, כן? יחד איתם לגשת ולפעול, מי שיעשה את זה יראה כמה יכולת של פעולה חופשית יש לו בעולם, זה אחד הדברים הכיפים. תשוקה, גם בלתי נמנע, כל דרך שאנחנו עושים, או ההכרה שלנו, תמיד מלאה בתשוקות, זה תמיד יהיה, תשוקות תמיד יעלו, הדרך של היוגה לא באה לעצור תשוקות, זה לא המטרה שלה, הדרך של היוגה באה להראות לנו, לגרום לנו לראות, לעזור לנו לראות, שתשוקה ותחייה הם שתי פעולות טבעיות להכרה, שהן תמיד יהיו, תמיד יהיו, ואנחנו בסך הכל צריכים ללמוד לעשות בהם שימוש מועיל, כי אם אני אתן לתשוקה תמיד לייצר פעולה אוטומטית, והתשוקה שלי לדברים שהם לא תומכים בקיום, או לא תומכים בדרך שלי, אני אראה שהפעולה האוטומטית הזאת על סמך התשוקה הזאת פוגעת בי, אני לא משיגה לי את המטרות, אבל אם אני מצליחה לראות את התשוקות, ואיפה שיש תשוקה שהיא לא מועילה לי, לוותר על הפעולה שהיא רוצה ליצור, כן? או במקביל לעשות שימוש בתשוקות שהן כן מועילות לי, כן? כמו למשל, אם יש לי תשוקה לצאת להליכה בטבע, או תשוקה לקרוא ספרות מעוררת השראה, או לשבת לתרגל, מעולה, מעולה, לא צריכה לבטל את התשוקה הזאת, תשוקות שהן מועילות לדרך שלי, מועילות לקיום, אני לגמרי מאפשרת להם לייצר פעולה אוטומטית. אז לא לחפש מצב שבו תשוקות לא יעלו לכם. ההכרה תמיד תשוקתית, תמיד תשוקתית, זה בטבע שלה, היא אמורה, בסדר? גם להשתוקק וגם לרצות לדחות. בסדר? השאלה רק איזה פעולה אתם עושים, כי רק הפעולה היא זאת שתקבע לכם. אז פעולות, אז תשוקות לא צורות אותנו, הן בלתי נמנעות, וכמה שאנחנו הולכים בדרך, אנחנו רק נראה יותר את כמה, את הטבע התשוקתי של ההכרה, אז זה גם מעיד לנו בסך הכל שנהיינו יותר בהבחנה לגבי אופן הפעולה של ההכרה, ואז יחד עם התשוקה אנחנו עדיין יכולים לפעול בחופשיות, ולבחור כן, מה מועיל ומה לא. תפיסה מוטט, תפיסה מוטט זה בסך הכל להגיד, ההכרה שלנו מלאה ברעיונות ורשמים, שלא בהכרח מבוססים על הטבע האמיתי של האובייקטים. אנחנו בתקופה כזאת, כמו שאנחנו נמצאים היום, אנחנו רואים תפיסות מוטעות על ימין ועל שמאל, אין קשר בין מה שאנשים חושבים ומרגישים לגבי לטבע האמיתי של הדברים. אנחנו, לפעמים הפער הזה הוא דופק את המוח, כן? לראות שאין קשר בין מה שההכרה רוצה לדמיין ולחשוב לבין מה שקורה במציאות. ההכרה יש לה את החופש הזה, כן? לייצר איזה סיפורים שהיא רוצה ואיזה רעיונות ואיזה כביכול אמיתות, כן? שזה דעות, אבל ההכרה רוצה לחשוב שהן אמיתות. אז כל זה נכנס בתחום של תפיסה מוטעת, כלומר תפיסה שלא מבוססת על הטבע האמיתי של הדברים, לא מבוססת על הטבע האמיתי של האובייקטים. וגם ככל שאנחנו מתקדמים בדרך, אנחנו רואים את זה יותר לעומק, את כל הרשמים שלנו, זה בדיוק הדיון הזה של
של סטיה, של אמת לעומת דעה. אז אנחנו נהיים יותר ויותר ערים עד כמה בעצם ההכרה שלנו בלתי נמנע לה לייצר את הפרשנויות ואת הרשמים שלה. רואים את זה גם על עצמנו, גם על אחרים, זה נהיה מאוד מאוד ברור, וגם פה בסך הכל מראה לנו שהתקדמנו בדרך, כן, שאנחנו סוף סוף יכולים לראות לפחות שזה תפיסות שגויות, כי פעם חשבנו שזה הכל אמיתות, אז היום אנחנו רואים שזה תפיסות שגויות, אבל הם לא באו להפריע לנו, ואנחנו לא צריכים להפסיק אותם, לא צריך להפסיק אותם, רק צריך לראות אותם ולהגיד לא חייבים לפעול לפיהם, אני לא חייבת להרזיק אותם כאמת, אני יכולה להרזיק אותם כדעה. אחר כך חוסר יכולת להמשיך. שוב נחזור לדימוי של הטרק. מי שאי פעם עשה פה טרק יודע שלאורך הדרך יש הרבה מצבים שבהם אנחנו מרגישים שאנחנו לא יכולים להמשיך. מאיפה זה בא, התחושה הזאת של לא יכולים להמשיך? תוצר של מה? תוצר של המאמץ שהשקענו קודם. כי אם לפני זה לא הייתי משקיעה והולכת ומטפסת, בחיים לא היה נוצרת לי המחשבה או התחושה של אני לא יכולה להמשיך. אז התחושה של אני לא יכולה להמשיך, היא בלתי נמנעת, היא בסך הכל מידע על זה, שעשיתי דרך והתאמצתי עד עכשיו. סתם, למשל, אנחנו פוגשים את זה הרבה, בתרגול של מיקוד באובייקט אחד, בריטריטים. אנחנו יושבים בריטריט, ובאיזשהו שלב עושים את המיקוד באובייקט אחד, ובאיזשהו שלב אנחנו מרגישים שאנחנו לא יכולים להמשיך יותר. מאיפה התחושה הזאת באה? לא בגלל, כן, לא כבעיה של ההכרה. היא באה כי עד עכשיו התאמצנו, ובמשך 10 דקות התאמצנו, אז אחרי 10 דקות ברור שנרגיש שאנחנו לא יכולים יותר. אין שום בעיה. אם צריך, אני נחה, ואחר כך חוזרת לדרך. אבל זה לא מעיד על זה שאני לא מסוגלת, או יש איזושהי בעיה או חולשה. זה בסך הכל אומר שהתאמצתי לפני זה. אז גם פה זה בסך הכל סימן דרך שנותן לנו מוטיבציה להמשיך. ואחרון, חוסר יציבות מנטלית. מה אתם יודעים על המנטליות, כן? על ההכרה, יציבה או לא יציבה? אין, ההכרה אין לטבע יציב, והיא כל הזמן משתנה, והיא תחת ההשפעה של הגונות, ויום אחד היא קצת יותר סטווית, ויום אחד קצת יותר רג'סית, או קצת יותר תמאסית, ומשתנה כל הזמן, בהתכנים שלה וברעיונות שלה, ולכן שאנחנו... שוב, ככל שמתקדמים בתרגול, ובדרך אנחנו ערים יותר לחוסר היציבות המנטלית, להשפעות של הגונות, וגם פה זה לא בא לפגוע ביכולת שלנו להמשיך, אלא להפך לדרבן אותנו, כי כמה שאנחנו יותר, נהיים יותר ערים לטבע של ההכרה, ככה אנחנו יותר מודעים, יותר התקדמנו בדרך, וזה נחמד, כי מגיע השלב בדרך שאנחנו בלתי תלויים בחוסר יציבות של ההכרה. קרה יכולה להמשיך להיות מושפעת מהגונות כמה שבא לה, ולהיות ככה וככה כל היום, ורגע אחד סבבה, רגע אחד לא סבבה, ואנחנו עם המודעות שלנו כבר יציבים מול זה, ונותנים להכרה להשתולל כמה שבא לה, לשם היוגה מובילה אותנו, להתלות במצב ההכרה. אז כמה שאנחנו רואים יותר את החוסר יציבות של ההכרה, זה אומר שאנחנו יותר ביציבות מולה, לכן רק מעיד על כמה התקדמנו בדרך, ואז במקום לפרוש בגלל שראינו את חוסר היציבות של ההכרה, אנחנו אומרים, כמה אנחנו במודעות אל מול ההכרה, אל מול הטבע שלה, ולכן יכולים להתקדם. אז זה היופי של הרג'ה יוגה, ואני אגיד באופן כללי, ובטח כבר אמרתי את זה כמה פעמים, היוגה אף פעם לא באה לשנות את מה שיש, היא באה ללמוד מה יש, ואיך הדברים עובדים, ואז לעבוד יחד איתם, להיות בהלימה לטבע שלהם. אז היא לא באה לבטל רגשות ותחושות ומחשבות, היא באה להכיר אותם, היא לא באה לבטל תשוקות ותחיות, היא באה להכיר אותם, היא לא באה לבטל גונות של סדווה או רג'ה סוטמס, היא באה להכיר אותם, וכמה שאנחנו יותר מכירים, כך אנחנו יכולים יותר לפעול בצורה מועילה, יחד עם כל הדברים. אבל בגלל שאנחנו כל כך, לימדו אותנו כל כך לפחד מההכרה שלנו, מהדברים שהיא מעלה, מהרגע שהיא מעלה משהו לא נעים, אנחנו כולנו מרימים ידיים ואומרים, אנחנו לא מתעסקים זה וצריכים פסיכיאטר שיעזור לנו. לא צריכים, לא חייבים. במקרים קיצוניים שעוד אין לנו כלים, כן, אבל אם יש לנו כבר כלים, בואו נשתמש בהם וניישם אותם, ואין דבר יותר מתגמל בחיים האלה מללמוד איך להשתמש בהכרה האנושית, כי זה המכשיר הכי מתוחכם שהאבולוציה יצרה עד עכשיו, ויש לו תכלית אחת ויחידה שזה לתמוך בקיום, אז למה לא ללמוד להשתמש במכשיר הנפלא הזה,
שאך ורק רוצה לעזור לנו לתמוך בקיום, למה לסמם אותו, למה לדכא אותו. בהתחלה אנחנו צריכים אולי קצת אומץ להסתכל, כי כל כך לימדו אותנו לפחד, אבל מי שיסכים להסתכל ויסכים ללמוד ויסכים להתאמץ קצת ולפתח יכולות, יראה שיש לו את כל חופש הפעולה בחיים, זה מכשיר מדהים שעוזר לו להשיג את המטרות בחיים האלה. זהו, ההכרה שלנו עם כמה הצרות שהיא עושה לנו, זה הדבר הכי טוב שיש לנו, וגם הכי מתוחכם שהאבולוציה יצרה עד עכשיו. אז קצת להשקיע בללמוד איך זה עובד וללמוד להשתמש בזה, וזהו.